חכמים זיכרונם לברכה, שזה דרך התורה, הבא להורגך השכם להורגו. אתה לא צריך לחכות עד שהוא יירה בך, כמו ההוראות הצהליות. אם יורים בך אז תירה באוויר, אם אתה עוד חי תירה ברגל, אם אתה עוד חי אז תירה על מנת לפגוע, וצפה לוועדת חקירה כמובן, ובשביל שאנחנו סוף סוף ניגאל. מה קרה לך? מה אתה, מה חמאס? ששלמה נתן את המתנה הכי טובה ששייך לכל עם ישראל, את שני לוחות הברית, שלח אותה עם מלכת שבא לאתיופיה. כן, הידיעות שלך חובקות עולם. כן, אח שלי. יממה הייתה 6 שעות. ויקיפדיה, יש להם עוד כמה מקומות שלא מלאים, תעשה טובה, תמלא להם את זה כמו תשבץ. תבוא איתי כל ערב, אנחנו נעביר ערבים, חבל על הזמן. אני רק רוצה לדעת איך אני יכול להשתלט על הכעס שאני מדבר מילים כאילו וואו. לא יפות. אני אגיד לך, כל פעם שבא לך לקלל, תגיד שיר למעלות, אשא עיניי אל ההרים. מאין יבוא איזה. תודה רבה כבוד הרב. אני לדוגמה לפעמים אומר לבן אדם, תהיה בריא. וכשהם נוסעים מהר והשוטר עוצר אותם, אז הם אומרים, שמע, אתה לא יודע איך אני אוהב אותך. אתה יהודי, אתה עם כובע של שוטר, אני יכולה עליך, הסמל הזה מדליק משהו. אומר, כן, מה הפרטים שלך בבקשה? אם לא היה לך יראה, האהבה לא תעזור לך עם השוטר. הבנת? רק אם הוא שייך למצעד. כן. כן. מה, אתה רוצה שנקרא עכשיו כתבה שלמה? כתבה קטנה. דבר השם לעם ישראל, כפי שנמסר מהמשיח שנמצא בתל אביב. אם הוא נמצא בתל אביב, הוא צריך משיח שיציל אותו.